לגזניה. גיבורי ישראל! צמים לאהבה. לא, זה 24. זה יותר נחמד. גיבורי ישראל הם צמים לאהבה. אוקיי. Okay. כמה זמן לא אמרתי את המשפט הבא? עוד יום, עוד ולוג. הגיעה אליי חבילה שחיכיתי לה לא כזה הרבה זמן. הגיע די מהר. וזה משהו שמלא זמן לא עשיתי לכם, והפעם הייתי צריכה דברים. כאילו, מה זה צריכה? אני לא באמת צריכה את הדברים האלה. אני פשוט רוצה אותם, כי בא לי להשתמש בהם. טן טרן, חבילה משיעין. הפעם בחרנו כל מיני דברים רנדומליים. כמו שאני תמיד אומרת, הוולוג הזה בשביל שיתוף פעולה עם אתר שיעין. בואו נתחיל לפתוח. ניקיטה, אתה רוצה גם לבוא? כן, אני בא. הוא חיכה לזה בגלל שהוא בחר דברים לעצמו. שלום. שלום. אני אתן לך את הכבוד שלא לריב. תודה רבה. שמתי לך את זה. שלא יריב. למרות שאני בכלל לא מאמינה באמונה הזאת שאם אתה שם מספריים על השולחן, אז כאילו לא תריב עם בן אדם. זה כביכול עם סכין. אמור להיות. לא, נראה לי גם מספריים. המספריים זה כביכול סוג של סכין. כאילו אם אתם מעבירים יד ליד, אז אומרים שאתם עלולים לריב. זה אף פעם לא עבד לנו. נו בואו, זה אמונות תפלות, אף פעם לא באמת אמיתיות. כן. בוא נריב סתם בשביל הקטע. סתם. אגב, יש את הקוד קופון שלי שהוא תמיד תקף. מקנה לכם 15% הנחה. זה מכל מחיר, זה משתלם עד 500 שקלים. אני לא מרוויחה ממנו או משהו כזה. אני אשים לכם קישורים לכל הפריטים שאני מראה לכם כאן. בתיבת מידע למטה. מראה. יו, אתה לא מבין. לא מבין עדיין. אתה מבין. אתה זוכר שהמראה שלי נשברה? נכון. אז הייתי צריכה פשוט מראה. נכון. אז יש כאן מראה שהיא לא סתם, היא קצת מזכירה את המראה שאתה קנית לי פעם. נכון. ואני הוצאתי אותה. כן, זה היה לפני, נראה לי, 5 שנים כבר יותר. משהו כזה. בחרתי בצבע ורוד. וואי, זה נראה איכותי. אני חששתי שזה יגיע כזה זול. איך מחברים את זה? אוקיי, הבנתי איך. גרל. סליחה? זה עובד גם בלי חיבור? יו, אבל צריך להטעין את זה בטח. כאילו כרגע זה טעון פשוט. מה, אני אתן לזה מכה? לא, אל תתני לזה מכה, זה מרה. שלא אשבור את זה, ואז 7 שנים של מזל רע. זה אולי אני רוצה לנסות. אני רוצה לנסות, כן. ואת זה לסובב בכלל צריך. הופ, ולסובב. ואז זה נעול, ואז זה לא יוצא. קיצר, תראו איזה מראה יפה. אתם רואים את עצמכם. אבל אפשר, כמו שאתם רואים, להזיז את זה, שזה היתרון. יש כאן כפתור שאפשר להדליק ולחבות. ואתם יכולים גם ללחוץ כאן, ולהדליק ולחבות. כמו רינג לייט. כן. יש מן הסתם כבל, כי צריך להטעין את זה. ראיתי שעכשיו יש להם גם מוצרי אלקטרוניקה. טוב, האמת שזה ממש קטן. הוא קטנצ'יק. לא, אני לא אומר שזה בהכרח רע. כל אחד ומה שהוא צריך. זה יספיק לכם אולי לאיזה טוסט אחד. מוש מוש, האמת שהיינו צריכים טוסטר מלא זמן. כי לא באמת צריכים, אפשר להסתדר בלי. נכון. אבל זה תמיד כיף. טוב. אוקיי. זה נראה קול. ידעתי שתתלהב. ניקיטה תמיד אומר לי, את לא מסתובבת עם תיק קטן. ואנחנו יודעים שכל אחת סוחבת את התיק קטן. עוד לפני שהשיר הזה יצא, או שהייתי יוצאת מהבית בלי תיק, והייתי שמה דברים בכיסים. אצלי, בכיסים שלי, כי לבנות אנחנו יודעים, יש בעיה עם כיסים. לא, למה? יש פעמים שכן היו לי כיסים. בהרבה בגדים של בנות, כיסים זה אולי ליופי. לא נכון. בנות, תרשמו בתגובות, איך הכיסים שלכן, אם אתן רוצות מהכיסים, לא מספיק. אנחנו אוהבות כיסים, נכון? נכון שכיסים זה הכי טוב? אני יודע שכיסים זה טוב, אני רק אומר שבבגדים של בנות בדרך כלל אין כיסים טובים. תלוי מה אתה בוחר, זה לא נכון, גם לגברים אין תמיד כיסים. תמיד יש כיסים. מתערבים? איך נדע מי צודק? אני צודק. בסדר. תזכור, תמיד האישה צודקת. אז אני האישה, בסדר. אני לרוב אוהבת להסתובב עם פאוץ', ולאחרונה, וואלה, יש לי חשק, גם בגלל השיר, אבל גם בגלל שאמרתי, יאללה, אני רוצה תיק שיתאים לי ככה לאירועים, משהו שיהיה קצת יותר כזה פנסי, למרות שבינינו זה שיעין, זה לא פנסי. מה זה? זה נראה כמו איזה חיקוי של מייקל קורס או משהו כזה. אתה מבין? זה למה אמרתי, בוא ניקח איזה משהו שדומה לאיזה גוצ'י. אני מאוד אהבתי את הצבע הזה, שזה חום, וגם יש כאן את האות M נראה לי, אז זה כאילו מיכל. אהבתי. וגם רשום מלא מלא MMMMM קיצר. אז מה זה מזכיר לי? לואי ויטון. טיפה כזה בסטייל. קיצר, יש פה מלא, כמו שאתם רואים, תאים, יש כאן תא קטן, יש כאן גם את הרצועה. אתה יודע, לחבר את זה, ואז אני לא צריכה להחזיק את זה ככה. מקסים, וטאדם, אפשר ממש לשים את זה ככה. ניקיטה.
לא מקסים. רגע, לא הבנתי רק את המהות של הרישראץ' הזה. נכון, זה סתם. טוב, זה בשביל היופי, לא אי אפשר לשים פה כלום. מה שכן, בפנים, יש לך את זה. שקית אוויר, מעולה. אופה, לא משנה. גם אחת. כך. שים ככה. 3, 2, 1. נו, תעשי כבר. אימא, לסמאלה. לא התפוצץ. כל זה למחזור. לפנים גם, כמו שאתם רואים, יש כל מיני תאים קטנים. מוש מוש! אני ממש אהבתי. Thank you next! מה יש בקרטונים? אין לי מושג. מיכל הזמינה. כל מה שהוא לא בגדים בשבילי זה מיכל הזמינה. אז אני לא יודע... לשנינו. מה יש? גם אתה יכול להשתמש בתאים. לא, אין בעיה. וזה? הוא נראה חמוד, לא בטוח אם נוח לשתות מזה, כי תסתכלו, זה קודם כל כוס, למי שלא הבין. תקשיבו, כשאני ראיתי את זה, אני אמרתי, אני חייבת את הדבר הזה. מרוב שזה יפה, אמרתי, אימאלה, מה זאת השלמות הזאת? אני תמיד רואה דברים כאלה בפינטרסט, ספל, שיש עליו שמיים, עננים. יש גם צלחת קטנה. כן, תראו איזה חמוד, ואז אפשר לשים כזה תה ופשוט ככה. שלום, אתה בא למסיבת התה שלי? כן, הייתי בא. מה הבעיה? אין לי ספר. אז זהו, שיש עוד דוגמאות. רציתי לראות קודם זה, איך זה יבוא. זה מעניין מה. Thank you next. מה? מה זה? אני כבר לא זוכרת מה הזמנתי. צלחת כזאת עמוקה שיש לה גם ידיות. זה אמור להיות תות, אני מניח. אז פשוט ניקיטה ביקש צלחת עמוקה. ראיתי את הדבר הזה שמאוד מזכיר אגב את החמודי דודי הזה. נכון, זה גם כזה קצת לא צורה מושלמת כזאת. כן, האמת שבול דברים כאלה הייתי מכינה בתור ילדה. את יודע שהייתי בחוג קרמיקה. נכון, כן, גם ראיתי את העבודות שלך. תודה. מה זה אמור להיות? אז... את יכולה להסביר לי? אני חושב שזה כאילו מסלסל. נכון, יפה, אתה טוב. אה, באמת מסלסל? כן. לא חשבתי שתעלה על זה. יש כאן כבל להטעין, יש כאן מסרק, שתי סיכות, ואת המכשיר. תגידו לי בתגובות אם זה יעניין אתכם לראות אותי מנסה את זה בסרטון. מה? למטבח. פשוט יש לנו משהו דומה? נכון, אבל מה שיש לנו הוא גדול מדי, ואני רוצה משהו קטן. זה המכשיר, זה מגיע עם כבל, גם צריך להטעין את זה. ורגע, חסר לי כאן משהו. לא, זה הגיע בלי ה... יכול להיות? לא, מה? חצופים? איך יכול להיות? לא יודע. זה החלק החשוב. כן, לא מבינה. את זה עצמו שמערבבים איתו. הנה, זה אמור להגיע עם. תראו, אין לי מה לעשות עם המכשיר הזה. אימאלה, זה עובד. כאן יש כפתור של on and off. זה עובד ומחבה. זה מבאס אותי כי זה המכשיר שהכי התלהבתי לקבל. המכשיר שיש לנו, אז הוא יותר גדול. אני לא חושב שזה יתחבר. ו... הבעיה שאיך אני אכניס את זה לתוך כוס. רציתי משהו קטן. טוב, לא נורא, יאללה. מטחנת פלפל או מלח גס למי שמעדיף. שלנו נשברה. מישהו, אני לא זוכר מי. אולי אני. אני לא שברתי. אולי קירל, אולי מיכל. מישהו... אני לא שברתי. מישהו שבר. יכול להיות שזה אני. אני פשוט לא זוכר מי. אני בדיוק... אבל מישהו שבר, זה בסדר. זה בסדר לשבור דברים, הכל טוב. להזכירך, אנחנו מארחים כאן לפעמים משפחה. הכל טוב, אני רק אומר שלפעמים דברים נשברים. אני כשאני שוברת, אני אומרת, אופסי, שברתי. ושוכחת. מה? אני אפעם לא שוכחת. אגב, במשפחה שלי, גרתי אצל ההורים, תמיד שאני הייתי עושה משהו, הייתי אומרת לאמא, אמא זאת אני. תמיד הייתי מודה בטעויות שלי. בסדר, הכל טוב, הכל טוב. הנה, רבנו, זה עבד. מעבר לזה, זה מאוד, נראה מאוד יפה. אני מקובלת, מתקשרים אליי. צלמים סרטון, מקבלים בטלפון. שלום, היינו צריכים גם כזה. מגב, שולחן, חלונות. פשוט שלנו כבר עבד עליו הכלח. רציתי גם עוד תיק קטן, אחד שהוא קצת יותר פנסי מזה, למרות שגם הוא נראה פנסי שמנסי, אבל לא יודעת, רציתי אחד שהוא כזה יהיה ניטרלי, כי לבן זה נורא כזה מתאים להכל. אין לו הרבה מקום, אני אשים בו קצת דברים, זה במקום פאוץ'. גם כאן אתה יכול, אתה יודע, אתה יודע, לתלות. רק אני שם לב שהפינות פה קצת התעקמו. כן, תשמע, זה זול. אל תצפו עכשיו לאיזה איכות מטורפת, כי ממש לא. הדבר הבא למטבח, זה מאוד שימושי. ניקיטה הגאון חשב על זה. תודה. משטח ששמים בתנור. נכון. נגיד, אם אתם משתמשים בנייר אפייה,
אז אפשר להשתמש בזה במקום. הוא רב פעמי ששוטפים אותו ולא זורקים. זה חסכוני יותר, ולסביבה זה טוב. זה משהו שסופר הקלטתי. קשים מזכוכית, יש לי קשים מאוסטה, וזה פשוט הרבה יותר יפה, וגם רק שתדע לך, לא יודעת למה זה יותר טעים לשתות מקשים שהם מקשיות, אומרים קשיות, נכון? מקשיות שהן מזכוכית. יש כאן דוגמה של פרחים, זה סופר פינטרסט. ועוד משהו למטבח. סינרים. הסינרים שלנו, השתמשנו בהם יותר מדי, אז הם כבר כאילו... נקראו טיפה, מה לעשות? זה של... מה זה? אייל? אצלי זה כזה שיש לו קרן באף, איך קוראים לו? קרן אף. נו, חיה אמיתית. היפופוטם? לא, קרוב. קרנף? קרנף. קל לקרן אף. בקיצור, חשבנו ללכת על סינרים תואמים, שיהיה כזה מתאים למבשלים ממיכל וניקיטה. יש כאן, כמו שאתם רואים, את הכיס, אפשר להכניס לכאן דברים, וכאן זה ליטרלי מגבת. מגן לפלאפון. המגן שלי כבר די נהרס, גם הצבע ירד לו, וגם הפופ סוקט שלי נשבר. אז בואו נוריד את המגן ונחליף. האמת שהייתי הרבה זמן עם המגן הזה. מאוד אהבתי את המגן הזה, כי יש כאן את האסטרונאוט המתוק הזה, זה מפלסטיק כזה. מה שכן, אני רואה שזה יתקם, שזה די מעצבן, שזה לא מגיע שלם. בוא נראה איך זה יישב על הפלאפון. גם קצת מעצבן. עכשיו ASMR, קבלו. צריך להוריד את המדבקה. בוא נדביק את זה בצורה ישרה. אוקיי, איזה יפה זה, נכון? תראו, טן טדן, אני יכולה להושיב את זה ככה, ואז גם להושיב את זה ככה. גם לאורך, גם לרוחב. האמת שראיתי פעם אחת צופה שלי באה אליי, והיה לה בול מגן כזה. אמרתי לה, יא, איזה מגן יפה, מאיפה הוא? אז היא אמרה לי, משיעין. אז אני לא יודעת אם את רואה את הוולוג הזה, אבל העתקתי ממך. הגענו לדברים שלך! תודה, הגענו לחלק הטוב של הסרט. ממש. יש כאן המון בגדים. טוב, לא המון. שלום לדוגמן שלנו. זה בא בסט. נראה את הסך הכל יפה. צדקת? אמרת נכון שהדפס יהיה קצת לא כיפי? כן, אמרתי לך. זה הבאסה שזה הדפס שהוא מדבקה, זה נורא לא נוח. הבד עצמו ממש נעים, של המכנסיים. הבד נעים, לא עבה, הוא גם לא דק מדי. 7, כן. מתוך 10. מתוך 10, כן. אוברסייז. אני ממש אוהב אותה. זה מזכיר לי את החולצות הממש טובות שהזמנתי פעם. וואי, הבד ממש טוב. זה תפור, איזה מגניב. מה, כמה אתה מדרג? זה 10. וואי, הצבע הזה עושה אותך, מה זה שזוף? תודה. גם חולצה שאני בהחלט אוהב, יש לה בד מאוד נעים. זה אקסטרה לארג' ככה. אבל זה נראה קצת לארג' מדיום כזה. תזמינו, גדולה יחסית. ויש כאן גם דוגמת תפורה, שזה חמוד. זה משהו בשפה אסיאתית, אני מקווה שזה רשום פה מרק. אולי רשום שם מלך. מלך, מרק, מה זה משנה אם אני לא יכול לקרוא את זה? אולי רשום שם מטומטם. גם זה בסדר. הפריט השני זה מכנסיים, זה מכנסיים קצרים שהם שחייה, זה בעצם לים, לבריכה, ושימו לב, טייץ! זה שתי שכבות, אחד כזה טייץ שהוא קצת כזה נדבק לרגל, ואחד כזה משוחרר, כל אחד 10 מתוך 10. מוש מוש! בול מה שרציתי. מי זה? וואו, אני חייב לומר שזה לא 10 מתוך 10, זה 11 ו-12 מתוך 10. גם החולצה וגם המכנסיים, אני סופר מתלהב מהם. חבל שאני לא יכול לתאר לכם איך זה מרגיש, כי זה רך, נעים, עבד, כמו שאני יש... כאילו אני יכול לישון על זה. מה שכן, הוא גם מאוד עבה, אז לקיץ אני לא יודעת עד כמה כדאי. באמת שאלה לקבל קיץ, אבל זה גם יושב. נראה לי תזיע מהר. ואני ממש התאהבתי במכנסיים, כי אני חושבת שאני גם יכולה ללבוש אותם. אין צורך. המכנסיים האלה גם, הבד שלהם מאוד נעים. יש לך גם כיסים, אוי זה מהמם לי. גם כיסים פה וגם כיסים פה. יואו, זה בול מה שאני צריכה לעצמי. כן, כשתזמיני יהיה לך. לא, אתה יודע שאני אלבש לך את זה. אין צורך, אני אחביא אותם. בסדר, זה לא יקרה. וואו, וואו. יא, זה חמוד,
בודי. בד יחסית דק. זה תפור. תפור שזה מהמם. אני אתן לזה 9 מתוך 10. מי זה פה שקם על הבוקר עם הלוק של הביוקר לא בודק את המחיר? אני. נראה לך טוב. קצת חשבתי שהוא יהיה קצת יותר ירוק. אני רואה שזה קצת יותר לבן ממה שירוק. זה ממש לא ירוק, זה אפור. לא, מיכל, זה ירוק, פשוט לבן. אבל גם עדיין יפה. זה ירוק, לא, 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 שנייה, שנייה. איזה צבע החולצה בעיניכם? ירוק או אפור? זה ליטרלי אפור, מה יש לך? לא, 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 זה ירוק חד משמעית. ניקיטה, אתה... מיכל, מיכל, לא, סורי. נראה לי, אתה צריך לבדוק את הצבעים שלך בעיניים. מיכל, זה ירוק, נו, תסתכלי מקרוב. אני אומרת לך, זה אפור? מה אתם אומרים? מה שרוב התגובות יגיבו זה מה שכנראה שזה. אבל זה ירוק. לא, זה אפור, אני אומרת לך. זה ירוק. הכובע, כן. יש כאן דוגמת תפורה של עצים. וואי, האמת שהלוק הזה ממש יפה לך. כן, ככה ללכת לעשות גולף? כן! אז כמה אתה מדרג את החולצה? חולצה 10, כובע 8. ואותי? 10 מתוך 10, מיליון דולר. איזה שיר את רוצה של אנה זאקו שלנו? אני שווה כסף? מה זה השטויות האלה? התשובה הנכונה הייתה אינסוף. טוב, אז רגע, אינסוף. תחתכי את הקודם, תכניסי את זה. אני אחתוך. תשאל אותי עכשיו כמה אני שווה. כמה אני שווה? אין סוף, מה זאת אומרת? בעריכה אני אכניס משהו יותר מצחיק. כשתלכי איך בעריכה? אני עורכת. כשתלכי לשתות מים, אני כזה מתגנב ועורך לך. ומה תערוך שאני אגיד? 0 שקל. הנה, יופי, תודה. עזרת לי. ואותי. אין סוף. כמה אני? 0 שקל. אז זה כל ההול קניות. קניתי קריות. הסרטון עולה מחר. איך זה ממוסחר. יפה שאתה זוכר את המילים. כמו שהבטחתי לכם שאני אמדוד את המכנסיים שלו, זה יושב על העיבול. תגידו בתגובות שלא יושב טוב, בבקשה. אני צריך את המכנסיים. וניקיטה גנב לי את המכנסיים של היוטיוב. אבל באמת שאני חושבת שאני אחרוש לך עליהם. מה אתה עושה? אמרי לאנשים. ביי, אני עכשיו הולכת לחרוש עליהם. לא, לא, זה שלי. טוב, בסדר. 1 hour later. לאחר כמה שעות. לא יודעת כמה זמן עבר. שעה אולי, וחצי גג. אוקיי. אז תגידו אם אתם רואים את ההבדל. לא, ניקיטה הסתפר. תעשה לנו סיבוב. לא, אני לא רואה שום דבר שונה מקודם. כשתערכי, תראי, כי את תראי את ההבדל. מה אתם אומרים? רואים שהוא יסתפר עכשיו או לא? בוא, בצדדים במיוחד, איך לא רואים? אבל יפה לך, זה כן, הכל יפה לך, גם אם תהיה קרח, גם אם תהיה עם שיער ארוך, גולש, יותר ארוך משלי. רוצה לטעום? איזה קפה מורבב עם שוקו. טעים. טעם מוזר, טעם מוזר. מה זה טעים? כן. עם הקשית החדשה. מוזר, טעם מוזר. זה לא קפה ולא שוקו. זה קף שוקו. לא, זה קפוקו. שוקפה? שוקפה, זה יותר טוב. אם אתם מכינים שוקפה, תתייגו אותי באינסטגרם. מוזמנים לעקוב. Later. אני הולכת לראות עכשיו סרט שעוד מהיום ששמעתי שמצלמים אותו התלהבתי. רמז למה שאני הולכת לראות עכשיו. טן טרן. ברבי. לקחנו פופקורן ושתייה. היי ברבי. תמונה קבוצתית. בנות, איך היה הסרט? וואי, היה סרט מעולה. האמת ששמעתי ביקורות לא טובות מחברים שלי ואמרתי מה? ואז ראיתי את הסרט ואמרתי בוא נזה מדהים, כאילו אני ממליצה לגמרי שכל אחת תראה את הלוק שלה. הקוד לבוש מן הסתם ורוד כי זה ברבי, וליטרלי כל מי שהלך לסרט אז לבש ורוד. אמרנו בוא נזרום גם, אפילו שזה לא הפרמיירה. זה הלוק של רמי, מדהים. זה הלוק של אורטל, איזה מהמם. אומייגאד. זה הציינת ששמתי עלייך דרך אגב פעם אחת שעשיתי לך את האיפור הוורוד. אה נכון, בוולוג שהיפרת אותי. כן, אני בר, אז ברבי. אה נכון, ברבי, בר. אז זה הלוק של ברוש, מהמם, היא התאימה כזה חולצה עם נעליים. הדבר היחיד אצלי שלא ורוד זה התיק, הנעליים בורדות, המכנסיים, החולצה. אפילו הסקרנצ'י. אפילו הקייס בפלאפון ורוד, למרות שכאן זה נראה לבן. עושות טיק טוק.
עשרה לאחד בלילה. צריך לישון. אז מה אומרים בסוף ולוג? אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ לייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו... ברבי! יפה, לא תיאמנו אפילו. היי, איך כל אחת חשבה על ברבי? זה מטורף. איך חשבנו? כן, תכלס, איך חשבנו? ליטרלי. ברבי בכל מקום. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך!